עובדת לחלל מאורך וקשה, תוך יצירת מתחמים אינטימיים, מערך הריהוט ופרטי הפנים, מתכתבים עם סגנון היסטורי ועם זאת אינם מיושנים. תודה רבה. קודם כל תודה רבה לגיורא על היוזמה המדהימה הזאת ועל ההזדמנות. כל הדברים שנאמרו פה הערב הם בעלי משמעות רבה, אני חושבת לכולנו. תודה רבה לעובדים שלנו, סליחה שאני צועק. כן, בלעדיהם זה לא היה קורה. זה היה פרויקט מרתק מבחינתנו, האהבה הגדולה שלנו לעיצוב כזה של שנות ה-50 לתל אביב של אותה תקופה. האתגר הגדול היה בעצם למזג את החלומות ואת הזיכרונות של הלקוחות עם כל הדברים שהם הביאו איתם, יחד עם החלומות שלנו. תודה רבה. תענוג מיוחד, משרד שכל עבודה שלו, אני תמיד בסקרנות רבה עוקב אחרי זה, כל עבודה היא מיוחדת. אנחנו נעבור לתחום הבא שאנחנו מאוד רוצים לקדם במסגרת התחרות, גם בעיצוב פנים וגם באדריכלות, שזה הנושא הזה של מעצבי התאורה האדריכלית, שיש להם חשיבות רבה לצד העבודה האדריכלית גופה, גם בעיצוב פנים וגם באדריכלות, וכמובן הם זכאים לקבל פרס משל עצמם על העבודה שלהם. שבלעדיהם יכול להיות שהרבה מאוד אדריכלים גם לא היו מקבלים את הפרס על האדריכלות. בקטגוריה הזו של תאורה אדריכלית יש לנו זוכים. עיצוב התאורה בהיכל התרבות על שם ברונפמן, נועה לב.